פעם אחרי פעם אחרי פעם, אני פשוט בהלם מהשרלטנות. אני יכול להגיד לכם שהיום בבוקר חיפשתי איזשהו שירות מסוים עבור אלעד הדר, ומאחר ואני מאוד דואג לזמן שלי, אז פשוט פניתי באתרים. אז קודם כל, מתוך ארבעה אתרים שנכנסתי שהיו ראשונים בגוגל, רק בשניים מהם הייתה גישה לפייסבוק וגישה קלה להשאיר הודעה. בשניים האלה שלחתי הודעה במייל, כי זה מה שביקשו, וזה היה בבוקר. כרגע עברו 8 או 10 שעות, עד עכשיו אף אחד לא חזר אליי. עסקים כבר לא יהיה להם. השני האחרים, פניתי להם בפייסבוק, ואחד חזר אליי, נתן לי את הפרטים, והשני הפנה אותי לדבר עם מישהו בטלפון. אמרתי לו, לא, אני מעוניין לדבר עם, לקבל פרטים פה, וכתבתי להם בדיוק מה אני רוצה לדעת. אז אמרו לי, אנחנו תחפש באינטרנט, באתר שלנו, את המילה הזאת והזאת, ושם תהיה לך את התשובה. ואפילו לא תרחו לשלוח לי קישור לאותו אתר. זאת אומרת, אני יכול לחפש ולהגיע למתחרים שלהם, או ללכת לאיבוד באתר שלהם. חברים, תפסיקו להתלונן שהשיווק לא עובד, אתם פשוט עושים את זה גרוע. כי אם אתם לא עונים להודעות, עונים באיחור, שולחים אנשים לחפש בעצמם באינטרנט, ואלו היו 4 עסקים שונים, אז אל תתפלו שאין לכם עבודה. ונחשו עם מי סגרתי, לא עם זה שהכי זול, לא עם זה שהכי יקר, לא עם זה שהאתר שלו הכי יפה. סגרתי כבר למחר בבוקר עם זה שפשוט ענה לי. אתם רואים כמה זה פשוט לעשות עסקים? תענו ומהר, ויהיה לכם הרבה יותר עסקים. יאללה חברים, נתראה בטיפ הבא, אני אלעד מסקסס. ביי ביי.